שלום חברים, כאן גיטקון והפעם אני כאן עם אמרי. מה? מה? מה היה הפתעה? מה ההפתעה? אבל אמרי, גם לי יש את השכינה של הקרוב. אבל אמרי, זה יקר. הפרופס יקר. ועכשיו יש לי איזה 500 יהלומים. אני יודעת, הרשני אתה קנית את זה ב-90 שקל? ב-70 זה 90, 70, זה יקר. טוב אמרי, יאללה, אני מוכן לקרב. כל הכבוד לך על ה-500 יהלומים, בסדר, יאללה, אתה מוכן? אולי נלך על מדורג? לא, לא מדורג, לא מדורג, לא מדורג, לא! אוקיי, אני צריך לנצח עוד 3 קרבות בקווסט אחד. אוקיי. ואז אני מגיע לעוד קווסט, אוקיי. אוי, רגע. בוא נתחיל. אוי לא, אוי לא. אמרי מתתי. מה? סליחה, אתה תלכתי סיפור של עונה. או שרק אני עושה את זה. לא יודע, כנראה רק אתה עושה את זה, לא יודע על מה אתה מדבר. מורידים לך? גם אתה מגיע בחזרה לזה או לא? מה זאת אומרת בחזרה לזה? אני לא יודע, מה? בחזרה לפסע עליך לפני. כן, אמרי, כן, גם לי זה איפס. כן. אבל גם אתה מחזיר את זה אחרי זה כי אתה עושה קרבות? לא, אני לא מחזיר את זה. אני כן. שבא להחזיר את זה לא שווה. בגלל דיינמייט מתנו כולנו. אני שונא את דיינמייט. הורגים את פרנק. אין לי קליטה. תמות ספייק. אוקיי. אמרי, תהרוג את הקקטוס. תהרוג את הקקטוס. הרגת את הקקטוס. יפי. אני יורה יריות משכון כי אנחנו הולכים לנשך את המחבק. מות! אמרי, נשכנו. אמרי ורק אומר, בא לי להפוך לשפייק, בסדר? אמרי, שכחתי, אני רוצה להזמין מישהו, שבבה? אני רוצה להזמין מישהו. אותו! אני עולה. אתה יכול ללכת לי, אני באיזה תקופה שבאמת פשוט על היוטיוב. אמרי, הסתכלת על המשך? למה יש 2 כמוך? לא יודע למה יש 2 כמוני, תגיד למה יש 2 כמוני. נראה לי הבנתי מה קורה פה. מה? עשית עוד חשבון? אני לא עשיתי עוד חשבון, אני מבטיח לך. הפלת לעצמך? אני לא עשיתי עוד חשבון, מה אתה רוצה מהחיים שלי? בן אדם הזה היה נראה מגניב או שהזמנתי אותו. לא, אין סיכוי. טוב, אמרי, תהיה מוכן, יאללה. נראה. בוא נעשה איתו שיבוב. דברים לא בוט אחד, אז שלחת לו חברות ואמר כן.
בעצם אומר לי? כן, זה סתם איזה בוט. נגיד קום עכשיו. היי, תגיד, אתה יודע למה הוא לא זז? אתה חושב שאני יודע? כן, אני לא יודע. רגע, אמרי, אולי זה בוט אמיתי, אני יודע. אולי ברולסטאר שלחו לנו בוט. לא נראה לי שפולסטר כל כך צופים בנו. היי, תראה, נראה לי שזה באמת בוט. מי ידע שאני כזה טוב בלהרוג מקרוב? וואלה. הבוט הזה עומד שם כאילו כלום. או, הנה! הבן אדם אמרי, אני נשבע לך שזה לא אני זה שזז שם. אני נשבע לך, זה בוט אמיתי, זה לבד. טכנית אני די הרגתי כמעט ואת כולם. כן, אפשר להגיד שאם כבר יש פה ניצחון הזה שלי. כן, כן. אתה יודע? הבן אדם הזה נראה לי נחמד, הוא לא עוזר בכלום, אבל הוא נראה נחמד. כן, אבל אני חושב שהוא נראה אחלה. אבל אמרי, אפשר להגיד לך משהו? אתה זוכר את אני לא החשבון... רוצה לפגוש אותו. אמרי, תגיד, אבל אתה זוכר את החשבון הקודם שהיה לי שהופיע? את החשבון המאפן הזה, כן. אז אתה יודע, אז אני נכנסתי אליו ואתה כבר תנחש מה שעשיתי. ועכשיו הסרטון הזה הולך לעלות ליוטיוב, כי זאת הייתה המתיחה הכי מושלכת אי פעם. אתה לא נפלת בה, נכון?